אתם ודאי מכירים את מחלת השחפת. מחלה זיהומית נשימתית ואחת מ-10 המחלות הקטלניות ביותר בעולם. בימים אלה מטפלים במחלת השחפת באמצעות אנטיביוטיקה. אך על פי ארגון הבריאות העולמי, עד שנת 2050, כל החיידקים בעולם, כולל חיידק השחפת, יפתחו עמידות כלפיה. ומה נעשה אז? איך להתמודד מול מחלת השחפת? לצורך כך, אנו מציעים ליצור טיפול נגד חיידק השחפת באמצעות שיטת הגנים החיוניים. מה זה אומר? לכל יצור חי יש גנים חיוניים, גנים שקריטיים להישרדות שלו. אם נדע מהם הגנים החיוניים של חיידק השחפת, ובידיעה שאנחנו יודעים מהם הגנים החיוניים של בני אדם, נוכל ליצור טיפול שיתקוף את הגנים שחיוני לחיידק השחפת ולא חיוני לבני אדם, וכך להמית את חיידק השחפת בלי לפגוע בנו. במחקר שביצעתי, מצאנו את הגנים החיוניים של חיידק השחפת בעזרת שיטה שנקראת טרנספוזו מוטגנסיס, שיטה שבה מעבירים קבוצה של נוקלאוטידים מאזור אחד בגנום לאזור אחר בגנום, על מנת ליצור מוטציה, מתוך ההנחה שאם יצור שורד בעודו נושא גן שיש בו מוטציה משמעותית, אותו הגן לא חיוני. בעזרת המוטציות הפקנו תכונות רבות שנועדו לעזור לנו בלמידת המכונה, שיטת מידול מתמטית שבעזרתה ניתן לחזות במקרה שלנו את הגנים החיוניים והלא חיוניים בחיידק השחפת. לאחר הפקת התכונות, הרצנו את האלגוריתם של לימדת המכונה שחוזה את הגנים החיוניים בחיידק השחפת, ובבדיקת האלגוריתם גילנו ש-98.1% מהגנים שהאלגוריתם חזה כחיוניים באמת היו חיוניים. נתון זה עוזר לנו לקבוע שהלימדה הייתה מוצלחת מאוד ושניתן להסתמך על האלגוריתם שפיתחנו על מנת ליצור טיפול נגד חיידק השחפת באמצעות שיטת הגנים החיוניים.